שלאה הזמינה אותי לדבר במסגרת יום העיון, אחת השאלות הראשונות היו פורמליסטיות כאלה, כמה זמן יש? התשובה הייתה 20 דקות, ואז אמרתי 20 דקות על עצרות בעשור הבא, איך עושים את זה? צריך עשור כדי לדבר על עצרות בעשור הבא. ואחרי כמה ימים של מחשבה התקשרתי ללאה ואמרתי לה, תקשיבי, זהו, אני לא באמת יכול לדבר על עצרות בעשור הבא ב-20 דקות, אני אנסח מניפסט ואני אתן כאן את המניפסט לעצרות בעשור הבא ב-20 דקות. וחשבתי שזה מאוד נכון לנסח משהו דוגמטי וקצר וענייני ב-20 דקות. ואז כשהתחלתי לכתוב אותו, גיליתי כמה זה פתטי לעשות את זה. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא בסוג של פומפוזיות כזו, לנסח מניפסט במהלך 20 דקות, לא להיות מנומק עד הסוף, כי יש לך רק 20 דקות. ויותר מזה, הבנתי בעצם שמה שאני רוצה לכתוב במניפסט הוא common knowledge. אנחנו יודעים אותו. אני לא מביא שום שורה במניפסט הזה. אז לפניכם 20 דקות, 18 דקות ללא בשורה. אבל עם ניסיון להצביע על דברים שבעיניי הם סוג של זיקוק מהותי של האופן שבו אני תופס את הבעיה של האוצרות, את הסיכוי של האוצרות, זאת אומרת, אני לא אהיה רק נהליסט ולא רק אשלול את מה שבעיניי בעייתי באוצרות, אני אנסה להציע גם איזושהי הצעה להיררכיה אחרת. אני אעשה את זה באמצעות שני מקרי מבחן, שגם עליהם אני רוצה רק להצביע, אפשר לדבר עליהם שעות, אבל אני רוצה להזכיר שני מקרי אוצרות, אחד בינלאומי ואחד ישראלי, שבעיניי מסמנים בהרבה מובנים את הסיכוי ואת החזון של האוצרות בעשור הבא, ולא רק בעשור הבא, אלא אולי בכלל אפשר לומר שהתקופה או העידן המחשבתי שאנחנו חיים בו מזמן או קורא לאוצרות אחרת, אוצרות שהיא שונה נניח מהתפיסה המודרניסטית שליוותה את יחסי האוצר, מוזיאון, אוצר, אומן. טלי דיברה על זה נהדר, על ההיסטוריה הזו של היחסים המורכבים. הזמן שלנו קורה לסוג של יחסים אחרים, ובאופן אולי מעניין או מפתיע, אני ארצה בעצם לקרוא לסוג של אוצרות שהיא א', אחראית יותר, חרוצה כמו שקראתי לה, אבל היא בהרבה מובנים אוצרות שבאופן מפתיע מבצעת פעולה של ניחוס. אני חושב שבמשך הרבה מאוד שנים פחדנו מאוד מהפעולה הזאת, או נרתענו ממנה, או אפילו ביקרנו אותה, כן, האוצרות המנחסת, האוצרות שעושה שימוש בתכנים האומנותיים כדי לומר משהו. אז אני אומר, כן, בבקשה, אוצרות, תנחסי אותי. זאת אומרת, תעשי את הפעולה הזאת. הפעולה של הניחוס היא פעולה מאוד חשובה בעיניי, במעשה האוצרותי. אני כמובן לא מדבר על ניחוס אלים במובן הזה שהוא מוחק את הזהות של האומן, אבל אני כן לחלוטין מדבר על עוצר שעושה שימוש בתכנים האמנותיים שמציע לו האומן האמנים שמשתתפים בתערוכה ומשתמש בהם לצרכיו, לגמרי כן, כי עוצר ישתמש בי לצרכיך, אני אומר, לא אומן. זהו, אז זה ככה ממש בכמה מילים. אני רוצה להתחיל משתי פניות שקיבלתי בחודש האחרון, אחת באמצעות מייל והשנייה באמצעות פייסבוק. שתי פניות שאני מנסה לסמן בהן באיזשהו אופן, לסמן דרכם חלק מהבעיות של האוצרות העכשווית. כל מה שאני מראה לכם כך היה במקור, כולל להיות אקטיב, כמו זה, צילום מסך. היי, ראיתי את העבודות שלך. מאוד התרשמתי, נקודה. אני מרכז את אומנים מתת תערוכה לאומית בנושא אקולוגיה. אשמח אם תוכל לשלוח לי מפסר עבודות המייצגות את עבודתך יחד עם פרוטפוליו. התערוכה תתקיים בחול. בחול. תודה רבה. רגע. זה לא יפה, הייתי אמור לטשטש גם את השם. באמת, אני מתנצל, זה לא אישית, ממש לא טענה אישית. אז מי שמכיר, אני מתנצל, זה היה אמור להיות מטשטש. אוקיי. אף על פי שיש משהו, אתם יודעים מה, אני אקח אחריות. גם אם מישהו מכיר, יש פה בעיה בעיניי. אז יש פה משהו כאילו ברוח אוצרות הפייסבוק שנעשית ככה בהתכתבות דרך המסנג'ר, ואני מניח, ואני לא חיית פייסבוק, מי שמכיר בטח ידע להגיד לי אם זו פנייה אישית, לדעתי זו לא פנייה אישית, לדעתי זה קופי פייסט לכל מיני אומנים. ומשהו ברגע הזה שבו קיבלתי את ההודעה הזאת, שאני מקבל לא מעט כאלה ויכולתי להתעלם, לעשות היי, לסגור, לעוף הלאה,
העירה איזשהו רגע חשוב בעיניי, של מה טיב או מה סוג הפנייה הזאת או מה היא מסמנת. איפה ראית את העבודות שלי? ממה התרשמת? מאיזה עבודות? איפה זה חול או חול? ואיך העבודות שלי, ואם יש כאן מישהו שמכיר את העבודות שלי, איפה הן פוגשות אקולוגיה בדיוק? זאת אומרת, למה אני? מה זה מרכזת אומנים? ומה זה מרכזת אומנים? האם זאת פעולה לאומית? וזאת תערוכה לאומית? אני מניח שזאת תערוכה בינלאומית בטח, נכון? תערוכה לאומית, זאת תערוכה של נפתלי בנט. זאת אומרת, זה התמיע אותי הדבר הזה. וזה היה ממש כמה ימים לפני היום עיון, ואמרתי, או, הנה, הנה, זה מסמן את הבעיות. היי, זוהי הזמנה להשתתף באירועי BYOB, אירוע חגיגי במיוחד של עבודות וידאו, פרטים נוספים במסמך המצורף. האמנים מוזמנים להביא עם המקרנים, לאפלופים ויסטון קיסטון עבודות האמנים שלהם. עוצרות עכשווית. לא בא לי להביא את המקרנים שלי. לא בא לי להביא את עבודת האמנות שלי לתוך משהו שאני לא יודע מה עומד מאחוריו. ושוב, עולה כאן שאלה באמת של אחריות ושל חריצות. ושאלתי את עצמי, כשראיתי את המייל הזה, האם באמת נשבר שיא העולם בעצלות אוצרותית? זאת אומרת, יכול להיות שכן, אז יכול להיות שזה מקרה הקצה הקיצוני ביותר שאני מכיר. אוקיי. במקום המניפסט מצאתי טקסט, האמת שלא הלכתי רחוק, מצאתי אותו בבית. הטקסט הוא טקסט שנכתב כמבוא למאמר ביקורתי על תערוכה, אגב תערוכה מעניינת שהייתה כאן בתל אביב ממש לא מזמן. כותבת היא הדס מרדר שהיא מבקרת תרבות צעירה וגם במקרה בת הזוג שלי, וחשבתי שהפסקה הזאת מצוינת. גילוי נאות. כן, לא חשוב. זה לא שבאמת אפשר לחמוק. פעולת האוצרות היא תמיד גם פעולת הצבעה. הנחיה, הכוונה, בחירה, מסגור ונתינת הקשר היא מנת חלקה של כל התערבות אוצרותית. רדיקלית כמפויסת. השאלה היא מה עושים עם הנתון, אם הבלתי ניתן לפשרה, אם היות הפשר נוכח. אוצרות חכמה לא מחבקת את המתבקש, מנסה למרוד בתפקידה, מסרבת להתמסר, מוצאת דרכים לשבש מבפנים את האופן בו היא נחבאת. מאתרת ריבוי נתיבים למסור את ההגה שלה, או הופכת אותו לבלתי קרי עד הסוף. מתחפשת למאהבת המושלמת. למרבה הצער, תערוכות רבות מדי הנהגות על ידי סצנת האוצרות המקומית נוקטות בטקטיקת התמודדות קלה מדי עם גזר הדין הזה. מנגנון השמש, נקודותיים, בחירת נושא, מה שנקרא בשדות אחרים שאלת מחקר. רצוי שלפני סימן השאלה יבוא משהו כמו, כיצד מתמודדת האמנות עם, או איך בא לידי ביטוי, או עד כמה זה קיים בעבודותיהם של. השאלה מסומנת בגבול לגבי לוח מדומיין וסביבה נפרסות קרני גיר, מחכות למילואן בתשובות ככה וככה. היכן מופיע אבטיח, סלש כיסא ריק, סלש חייל באמנות הישראלית, אלו אמנים, בסוגריים רצוי מאמני הגלריה, עוסקים בחיבור בין ציור לצילום. תערוכת חתך נושאית במרכאות היא הגרסה המכובסת למה שכינתה סמדר שפי בחינניות, ז'אנר הדברמה באמנות הישראלית. עוד ועוד שמשות השואלות שאלות מכילות את התשובות עוד לפני שבוטעו. עוד לפני שעלו בשפה רפה מגומגמת לעיתים בפי גל האוצרים הצעירים והפחות צעירים, שנדמה כי אוחזים בחכת די גנרית ודגים כל מה שמסתדר. כל מה שהסתדר על הקיר. זהו אינו רק סימפטום מקומי, הוא בוודאי שלא אחד חדש, ומוטי עומר ניצר בשנים האחרונות כאחר הגדול אליו מופנות השמשות שהן מוצפנות. אז זה ככה באמת פסקה שאומרת... לא, אני אקבל לך אס-אמס, את זה כאס-אמס. לא, לא, זה נכתב, זה נכתב כמאמר, אני רק הורדתי את זה למכשיר הזה בתור דף, זה הכל. זה היה דבר שדומה. כן, זה היה... אז אני חושב שהפסקה הזו ככה מבטאת באופן מאוד... מאוד מזוקק את מה שאני מרגיש בעיקר כסימון של הבעיה. אבל אני לא רוצה לדבר רק על הבעיה, אני רוצה לדבר שוב, לא להפוך את ההרצאונת הזאת לאיזשהו מעשה של בכיינות ומחלקה להגשת תלונות וקובלנות, אלא לנסות להצביע באמת על כיוונים אחרים. והכיוון שעליו אני מדבר הוא בעצם כיוון שמציע ערעור על הסדרים המקובלים, ערעור על הסדרים המובנים מאליהם, על הקלות הבלתי נסבלת של מעשי האוצרות, על הניסיון לבחון מחדש ולהפוך נניח באופן מטאפורי כל אבן בגלריה, כדי לנסות לחלץ איזושהי מערכת יחסים שונה בין אומנים לבין אוצר, על האופן שבו אוצרות יכולה, ושוב אני חוזר לרעיון הזה, לבצע פעולה חדשה של ניחוס, פעולה חדשה במובן הזה שהיא זהו ניחוס מעמיק, זהו ניחוס אינטלקטואלי,
זהו ניחוס שלא מסתפק בפעולה אסתטית שמסמנת באמת תופעה או חזות, אלא ניסיון לצקת איזשהו תוכן חדש, ואפילו הייתי אומר יומרני ושאפתני. אני בעד אוצרות שאפתנית, אני בעד אוצרות חקרנית, ואוצרות שלא מסתפקת בפעולות מינוריות. ואני רוצה להזכיר שני מקרים, אחד באוצרות הבינלאומית, שהוא למעשה מן המקרים המעניינים שבהם אומנים מבצעים פעולות אוצרותיות. אני חושב שזה אחד המפתחות על החשיבה שעליה אני מדבר, ואנחנו רואים אותה יותר ויותר ככה בעשור האחרון, אולי אפילו יותר, תופעה של אומנים שבמרכאות חוטאים בפעולות של אוצרות, הופכים לאוצרים, העבודות שלהם נמצאות על איזשהו קו תפר מאוד מאוד לא בהיר ולא ברור של בין מעשה אומנותי לבין מעשה אוצרותי. אני חושב ששם בהרבה מובנים תמון פוטנציאל מהפכני חשוב מאוד. ושוב, זה לא חדש, זה מוכר לנו, וזה לא ניסיון לבטל חלילה את מקצוע האוצרות, אלא או את ההתמחות באוצרות. אני חושב שאנחנו חייבים אוצרים. אני למשל מאוד מאוד צריך אוצרים טובים כאומן, אבל אני מאתגר את עצמי בפעולות אוצרותיות כאומן, והיחסים במובן הזה דיפוזיים, כן, של בין אומן לאוצר, כשאומן יכול לעצור, ואוצר אגב יכול לתפקד כאומן, וזה משהו מאוד חשוב שעליו אני ארצה להתעכב רגע עם איזה דוגמה. האוצר יכול להיות נדבך בתוך הפעולה האמנותית, שהיא איננה רק עוטפת, היא איננה רק איזה סוג של טקסט או מתן קונטקסט, אלא גם אפשרות של אוצרות שהיא אקטיביסטית. אקטיביסטית במובן של פעולה בחלל, פעולה פיזית כאוצר, ואני תכף אתן דוגמה. אז אני רוצה להזכיר, באמת להצביע על ביט ואדר פול, זוג אומנים עכשוויים שצמחו ברוטרדם, בהולנד, והעבודות שלהם הן עבודות שמטשטשות לחלוטין את קו התפר שבין פעולת האומן לבין פעולת האוצר. למעשה מרבית העבודות של ביט ואדר פול הן עבודות אוצרות שמופעלות ביחס פנימה אל תוך האמנות של עצמם. זאת אומרת, הם לא רק מייצרים את העבודה, הם עוצרים את העבודה תוך כדי הצבא שלה בחלל. כל ההגד שלהם הוא הגד אוצרותי, זאת אומרת, הפעולה האמנותית שלהם היא כמעט איננה פעולה אסתטית, היא בעליל פעולה פוליטית של אוצרות. ואני אראה שניים, שלושה מקרי מבחן כאלה. אחד, עבודה נפלאה שנקראת The Bookshop Piece ב-98, הם לקחו חנות ספרים מוזיאלית מאיזשהו מוסד אומנותי חשוב. אני חושב שזה המוזיאון אומנות עכשיו באיינדהובן, אבל אני לא בטוח, אז אם אני טועה, סליחה. לקחו את חנות הספרים כפי שהיא ערוכה, כפי שהיא נראית, גם אסתטית וגם תוכנית רעיונית, והכניסו אותה לתוך חלל המוזיאון. ובעצם ערערו שוב על המעמד או על ההבחנה בין זירת ההתרחשות של חנות ספרים לבין זירת ההתרחשות המוזיאלית. פעולה אומנותית / אוצרותית מאוד מאוד מעניינת, פעולה שמערערת על איזשהם דפוסי יסוד או איזשהם הנחות יסוד של היררכיה ויחסים. פעולה מאוד מעניינת בעיניי, זאת עבודה נפלאה שנקראת The House with Hundreds of Butterflies. בעבודה הזאת ביט ואדר פול לוקחים את בית פרנסוורת' של מיס ואן דר רוה, ובעצם מייצרים העתק שלו בתוך המוזיאון כשהוא מלא באלפי פרפרים. אחד הדברים שאני רוצה לטעון הם שהאוצרות המעניינת, המאתגרת, העכשווית, היא אוצרות שמערערת גם על דיסציפלינות. היא אוצרות שניזונה ושואבת כל הזמן מתוך תחומי תרבות שונים, ככל שניתן רחבה, ככל שניתן מרפררת, היא איננה תחומית במובן הצר של המילה. וביט ואדר פול הם דוגמה נהדרת, האומנים שכל הזמן ממש מלהטטים עם דיסציפלינות אומנותיות. אולי מקרה המבחן המעניין ביותר, וגם למען ההגינות, התערוכה היחידה שהייתי בה פיזית מתוך שלושת המקרים שהראיתי, היא התערוכה שביט ואדר פול עצרו בברד, במרכז לאוצרות, ב-CCS, מקום שאני למדתי בו ב-2008, ובזמן הלימודים שלי הוצגה שם תערוכה שלהם שנקרא I've Got Something in My Eye. ואחד ממקרי האוצרות, שוב, אמנות / אוצרות המעניינים ביותר שפגשתי, במקרה הזה לקחו ביט ואדר פול את אוסף האמנות העכשווית של ההאסל מיוזיאום בברד.
ויצרו תערוכה שמורכבת בעצם מעבודות שלהם כאומנים, מעבודות של האוסף של ההאסל מיוזיאום, תוך כדי קריאה מחדש של האוסף. זאת אומרת, אפשר לקרוא לזה איזה רה-ארכיביזציה של האוסף. הם יצרו הרכוב מחדש של האוסף על פי איזשהו היגיון שהם יצרו. ובתוך הקומפלקס המורכב הזה של עבודות שלהם עם עבודות קנוניות של אמנות עכשווית ומודרניזם מתוך האוסף, הם יצרו התערבויות בחלל, כמו למשל חלל שלם שכולו ספרים ורפרנסים, סוג של רפרנס רום כזה, שכולו מבוסס בעצם על, על אופציית קריאה, על אופציית עיון. אבל זה לא חדר עיון, זה חלק מהתערוכה. זאת אומרת, אחד מחללי המוזיאון התמלא בספרים, מכונות זירוקס ובאופציות עיון כחלק מחוויית התערוכה. שזה פשוט אופציה מרתקת בעיניי. אוקיי, מקרה מבחן שני, אמרתי שניים, יש לי שלושה. מקרה מבחן השני הוא נקודתי מאוד, הוא מתייחס לביאנל בברלין לפני שנתיים, שעצרה קתרין רומברג. ושם אני נפגשתי באחד המהלכים הרדיקליים ביותר. נשמע אולי ככה סופרלטיבי, אבל אני ממש חושב שזה אחד המהלכים הקיצוניים שראיתי בידי עוצר או עוצרת. בקונצברג בברלין, תערוכה גדולה, מעניינת מאוד במקרה הזה, המצב המרכזי שעוצב בעצם בחלל הכניסה של הקונצברג, של פטריק הלילאי, אומן סרבי, סרבי, פוסובו אני חושב. והעבודה הזאת הוצגה בחלל עצום, כשבעצם החלל שנמצא מעליה הוא חלל תצוגה ככל חללי התצוגה של הקונצברג, וכשאתה עולה מתוך העבודה הזאת אל החלל מעל ומצפה למצוא שם חלל תצוגה נוסף, מכינה לך קתרין רומברג הפתעה, וזה מה שאתה מוצא. חלל בגודל של גלריה מאוד מאוד גדולה, צבוע לבן מרצפה ועד תקרה, אין פה עשן, אין פה ערפל, אין פה כלום. זה פשוט חלל לבן ומדהים שכשמצלמים אותו הוא נראה מעורפל לגמרי, זו תוצאה פשוט אופטית של החזרי אור, אבל החלל הוא פשוט חלל צבוע לבן שמייצר דיסאוריינטציה נדירה בחוויה שלה. זאת אומרת, אני ממש, אתה חש סחרחורת, כאב ראש, איבוד כל יכולת להתמצא בחלל, וברגע הראשון אתה לא לגמרי מבין מה אתה רואה, ואז אתה מבין שבקצה החלל לצערי אין לי דימוי, אבל כאן יש חלון קטן. והחלון הקטן בתוך החלל הזה משקיף בעצם על האינסטליישן שנמצא בקומה שמתחת לחלל הזה. וככה, בעודי נבוך מול החלל הזה, שאלתי את אחד האנשים שעבדו בביאנלה של מי העבודה הזו, כאילו היה כיתור. אז הוא אמר לי, This is a work by קתרין רומברג. אז אמרתי, okay, she's the curator. I mean, she's not an artist, she's the curator of the Biennale. But yes, it's a decision taken by the curator. וחשבתי כמה מדהימה הפעולה הפיזית הזו שקתרין רומברג, שוב, החלטה אומנותית לחלוטין בעיניי, לייצר חלל שהוא כולו חלל צפייה. אז מהו אומנותי או מהו עוצרותי בשאלה הזאת? האם זאת החלטה של אומן או החלטה של עוצר? נשאר פתוח, אבל זה מעשה אקטיביסטי בעיניי, זאת אומרת, זו עוצרות נוכחת. בדיוק בזמן. אוקיי. מקרה המבחן המקומי, כדי לא לטעון שאין מקרים חשובים ומעניינים של עוצרות מסוג אחר כאן בארץ, אז אני רוצה להזכיר את העבודה של רויטל בן אשר פרץ, במקרה הזה במוזיאון הטבע בפתח תקווה. זו לא התערוכה הראשונה שאני חש, נגיד, הערכה גדולה, או באמת תחושה שיש שם כיוון מעניין ואחר, אז במוזיאון הטבע, אני מניח שרובכם ראיתם, רויטל בן אשר פרץ מייצרת מהלך עוצרותי מאוד אחר בנוף העוצרות הישראלי. היא לוקחת את החלל הנפלא של מוזיאון פתח תקווה והופכת אותו לפסאודו מוזיאון של טבע, אבל מה שמרתק בעיניי פחות הפעולה בחלל או פחות העיסוק בהיסטוריה של טבע, זה הרי לא חדש, ואנחנו מכירים לא מעט עיסוק באמנות העכשווית בשאלות האלה. מה שמרתק בעיניי הוא תהליך שמייצרת בעבודה אל מול האומנים, תהליך שנמשך שנתיים, שבו האומנים והאוצרת יצרו סוג של חדר עבודה מטאפורי, שבו הם קראו וכתבו ונפגשו ודיברו עם אנשים מתחומים שונים, מדיסציפלינות שונות, החל מאנשי עולם האומנות דרך אנשים מתחום הזואולוגיה והבוטניקה ו-you name it.
כשהקבוצה הזו הופכה למעשה לקבוצת עבודה, האוצרת הופכת להיות חלק מקבוצת העבודה, היא איננה חיצונית לתהליך העבודה של האומנים, כולם עובדים יחד, ומה שמתרחש בסופו של דבר הוא שוב מה שאני קורא לו יראו על ההיררכיה המקובלת של אוצר, אוצר, אומן, פעולה הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר מאפשרת בעיניי, הרבה יותר מעמיקה והרבה יותר חקרנית בעיקר. שחר כסלב, ככה, רק עוד איזה דוגמה מתוך התערוכה הזאת. אז אני חושב שאנחנו ממש בזמן, נכון? רק ככה שני משפטים לסיכום. אל מול אוצרות פייסבוק במרכאות, זאת אומרת, אל מול אוצרות שאוספת אומנים לתערוכה לאומית בחו"ל, אל מול אוצרות שלוקחת איזושהי תמה גנרית ומחפשת אותה כפי שהיא מופיעה אצל אומנים שונים באופן מאוד מאוד רדוקטיבי, מאוד מאוד שטחי מבחינת הממד החקרני שלה, אני מציע אוצרות חרוצה, אוצרות חקרנית, אוצרות שמתערבת ומנחסת, אוצרות שמבצעת פעולות אקטיביסטיות ושאינה מסתתרת באמת מאחורי איזשהו מין שם עמום כזה או כותרת עמומה, אלא נוכחת ומצביעה על עצמה ובהרבה מובנים לוקחת את האוצרות צעד אחד קדימה פיזית, זאת אומרת קדימה לא במובן של אוצרות מתקדמת יותר, אלא אוצרות קדמית יותר. אני מדמיין אוצרות שעומדת גאה בחזית התערוכה ואומרת כאן יש מהלך אוצרותי, לא מאחורי הדברים אלא לפני הדברים, זאת אומרת איזשהו היפוך של המיקום של האוצרות ביחס לפעולת האומנים. האוצרות הזאת משפט על פי התערוכה שתהיה, זאת אומרת אני מעריכה את כל מה שאתה אומר ביחס לתפקיד של האוצר בשביל להעמיד אוצרות קדמית, בהחלט חשוב, אבל אני לא רואה צורך כאן. זה שאתה רואה שהייתה פה עוצרות חרוצה, האם זה מעיד על התערוכה שאתה רואה? כלומר, אתה יכול להגיד לי שהתערוכה המוזיאון הזה והייתה תערוכה טובה בגלל שהעוצרות הייתה חרוצה? אני יכול לטעון שהתערוכה הזאת הייתה תערוכה טובה יותר מאשר תערוכות רבות של עוצרות הצלע. אני יכול לטעון שאוצרות חרוצה איננה מבטיחה תערוכה טובה, אבל אני מזמן, אני קורא לתערוכות רעות רבות שנעצרות על ידי אוצר חרוץ. זאת הטענה שלי, זאת אומרת, יש משהו, אני בכל זאת אענה רגע, יש משהו באוצרות פחות חרוצה, מהסוג הפחות מסתכן, שמייצר תוצאות יותר בטוחות, ולי נמאס מתוצאות בטוחות. תערוכות שמש, כן, או תערוכות נושא, תערוכות תמטיות נוסח ה... דבר מה באמנות הישראלית הן תערוכות שתמיד מצליחות, הן תמיד תערוכות נהדרות, במרכאות. הן תערוכות שפג תוקפן בעיניי. זאת אומרת, אני חושב שאוצרות מסתכנת היא אוצרות שבהכרח תייצר תערוכות רעות ותערוכות טובות. אבל כשהן תהיינה טובות, הן תהיינה הרבה יותר טובות. זאת אולי הטענה. תודה.